הרב, יום כן. אחד בא אליי אייל, אומר אוקיי. לי, אבא, אני בא הביתה, אייל עומד בירושלים, פחות או אוקיי. יותר. אמרתי לו, ברוך הבא, בתנאי שתיקח אותי לצפת. אמרתי לו, בסדר, אני אקח אותך לצפת. תחכה לי. הוא רצה בציון של הבתיים. כן. לא, לא בתיים. אומר לי, אבא, אם אתה כבר פה, בוא נרד. יש בר הרב לייב, בעל הייסורים. אומר לי, אבא, בוא נרד. אמרתי לו, איך אני אעלה את כל זה? כמה מדרגות. אבא, לאט לאט, צדיק יעזור לך. הגעת? הגעתי לשם, אמרתי כל הספר תהילים, אני בא לעלות. נשבע לך, הגעתי הביתה, התעוררתי רק למחרת. לא קידוש, לא זה, לא כלום. הוא רחוק, הוא רחוק. הוא היה חסיד חב"ד, אולי תמיד של בלטניה אולי. בכל מקרה, אז השם יעזור לבריאות נשמתם, אז היום היה הילולה של הבת עין. הבת עין, כמו שאני אומר, היה בערך, צריך לבדוק בערך לפני 150 שנה, תלמיד של רב מנחם מצ'רנובל. כאילו רב מנחם מצ'רנובל הבא למאור עיניים הוא תלמיד של הבת שם טוב, ורב מנחם מצ'רנובל היה לו בן רב מנחם מצ'רנובל, הוא תלמיד שלו, ועלה לארץ, לצפת, ומסופר עליו גדולות ונפלאות. ממש הוא היה קודש קודשים, יש הספר שלו ולא השאיר ילדים, והוא הבטיח דברים גדולים ורואים ישועות, זה עד היום שמה. ומה שידוע, יש בצפת, הרי הרבה צדיקים בחוץ לארץ רצו שיהיה להם אחיזה לפחות בארץ, איזה דירה, בית הכנסת, משהו. אז יש עד היום שנשארו כל מיני בתי כנסיות בצפת מכל מיני אדמו"רים בחוץ לארץ שעשו פה, שהיה להם פה בית כנסת. והוא גם כן היה לו בית כנסת, והוא באמת היה גר פה. יש עד היום הבית כנסת שלו שרואים את זה, שזה היה ברעידת אדמה שהיה בצפת, רואים את זה. שהיה באמצע התפילה, אמר מי שימות שכולם יבואו לידי ולא יקרה כלום. וכולם עמדו מסביבו, ומי שהיה שם לא קרה כלום, ופשוט רואים את זה עד היום, שחצי מהבית כנסת נפל, וחלק נשאר ככה. איפה הוא בית כנסת הזה? בצפת, אני לא הייתי שם, אבל שמעתי מהרבה אנשים שכבר היו שם, וזה ידוע, ורואים את זה. אנחנו ניסע פעם לצפת, ביורסק של הבר ממחיים רציתי לנסוע, זה בחנוכה, אבל אני כנראה לא אהיה פה בחנוכה. איזה מגנס השם מי? הבת עין. הבת עין. כי זה הספר הבת עין שלו, זה הספר של הבת עין. רבי אברהם דוב, בן רבי דוד מיוגריץ'. זה כתוב ברש"י? זה רש"י. לא, אני אומר, הפעם היו כותבים ברש"י, מה איזה רש"י? הספר. הספר. הספר? כמו שכל הספרים, כן. אבל יכול להיות שהיום כבר התפיס את זה עוד הפעם, כי יש... כן, היום כנראה יש את זה איך שאתה... יש תוכנות שאני חושב. זה, היום יש הכל, ורב אברהם דוב ורב דוד מאובריץ'. ויש עד היום בית כנסת, וניסה פעם לצפת. עכשיו זה לא יוצא לי ביורסות של הבר ממחיים, אבל אתם יכולים לנסוע גם אם אני לא אהיה פה, ואז כדאי לראות את הבית כנסת הזה של הבתיים. אז אני אספר משהו קטן עליו גם כן, וקצת בלקוטי מרן, וקצת בבר ממחיים. ואני רוצה, אני מרגיש, מכיוון שמי שמכיר אותי, אז אני מחזיק את עצמי בכל מקרה לאדם אמיתי. אז אני רוצה להיות אדם אמיתי. ולכן אני הרבה, אני לא אדם אינטרסנט, איך שאומרים. אני הרבה בחיים הפסדתי על האמת שלי. ומי שמכיר אותי, מי שמכיר אותי יודע מזה. יש הרבה גם חרדים ודתיים וחילונים, יש הרבה אינטרסנטים, רבנים אינטרסנטים, השם ישמור ויציל. אני ברוך השם, יראת שמיים אין לי, אבל אני משתדל להיות אדם אמיתי, ואני הרבה הרבה הפסדתי בחיים. אז אני רציתי להגיד משהו. רציתי להגיד משהו, שאני רוצה בדווקא שייכנס ביוטיוב והכל, כי היו כמה מיני סרטים, שדיברנו על הבחירות וזה, אז רציתי להתנצל ולתקן משהו, תיקון טעות. איך אומרים? טעות לעולם חזר. כי יש הלכה, בכל דבר, בכל דבר יש הלכה. ולא כאלה שאומרים הפרדת הדת מהמדינה, כאילו הקדוש ברוך הוא, אתה בבית הכנסת, אנחנו פה עכשיו לא בבית הכנסת, אתה לא צריך להתערב פה. הקדוש ברוך הוא מלוך על הארץ כבודו. הוא בעל הבית של כל העולם, בעל הבית של הביזנס, הוא ברא את הביזנס, הוא מנהל את הביזנס. הוא המנהל עסקים של כל העולם, הוא מנהל את הביטחון של כל העולם, הוא מנהל את הרפואה של כל העולם, הוא עושה את כל הבעיות והוא פותר את כל הבעיות, הכל הוא עושה. לכן רבנים שבאים, שבאמת מכוונים בשמו של הקדוש ברוך הוא, יש להם זכות להביע את דעתם בכל דבר ודבר. וצריך להגיד,
ולא לעשות שום אינטרסים. כלפי מה הדברים אמורים? יש הלכה ברמב"ם. יש דברים שאנחנו לא מבינים, אבל זה הלכה. יש הלכות, כל מיני, שאני סיפרתי זה פעם רב עובדיה, זכרונו לברכה, מה שאני מאוד התפעלתי מזה אז. עברתי ברחוב וראיתי את זה בשידור חי, לפני שאריה דרעי נשלח לכלא, אז שאמר רב עובדיה הוא זכאי, ואז הוא עשה, ואז הם עשו תעמולה, אז הם עשו תעמולה על הבחירות. הוא זכאי הזה, זה היה התעמולה של הבחירות שלהם, והצליחו אז. אז אני בדיוק עברתי וראיתי את הסרט, ככה שידור חי בשמול הנביא בירושלים, אני מאוד התפעלתי, באותו רגע אני מאוד התפעלתי מהרב עובדיה, מהדבר הזה. כמה שאדם הזה, לא רק שהוא גאון הגאונים והכל, אבל כמה הוא אמיתי, ולא רואה אף אחד ממטר, ואיך כתוב? ואדברה בעדותיך נגד מלאכים בלא ירש. זאת אומרת, גם לפעמים, גם רבנים לפעמים, זה, אבל הוא יושב בכל זאת עם איזה ראש ממשלה וחבר כנסת, אז הוא חייב להתייפייף קצת. לא, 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 אני אדם פרימיטיבי. אני תורה, מעניין אותי. ואז כל הרבנים שדרשו לפניו, הם הוכיחו את זה חוקית, שזה לא עדות, וזה עד מדינה, והכל, וזה. אחרי זה בא רב עובדיה לדרוש. לא דיבר לא עד מדינה ולא בטיח לא כלום. אמר ככה, מבואר בשולחן ערוך, אמר תסיף ככה וככה וחושי משפט, זה וזה, שבועל נידע פסול עדות. מי הם העדים? בועלי נידע. פסולים לעדות. לא צריך עד מדינה שום דבר, לפי הלכה הם קשרים לעדות או לא. אדם חילוני זה ככה, בעולם המודרני זה מאוד קשה להגיד את זה, אבל התורה הפרימיטיבית שלנו, וזה הכי חכם, זה התורה זה פרימיטיבי, כי זה ממעמד הר סיני ו-2000 שנה לפני שנברא העולם. אבל זה האמת וזה החוכמה. שם כתוב, כן, כן, זה מאוד קשה להגיד, אישה פסולה לעדות, אדם חילוני פסול לעדות. יסוד העניין זה, כי כתוב, למה? לפעמים רואים אדם, זה... אדם גוי אפילו, ואדם חילוני, יפי נפש, אנשים ישרים, ואולי באמת ישרים, ולמה פסול לעדות? אברהם אבינו אומר את זה לאבימלך. למה אתה שיקרת אותי? אני אדם אינטליגנט, ואבימלך באמת היה אדם אינטליגנט. אבימלך הוא לא היה אחד איזה מושחת. הוא זכה ש... אבימלך, מלך פלישתים, השם דיבר איתו, הוא היה נשמה גבוהה מאוד, הוא זכה שהשם דיבר איתו. והרב המלך שיקר ואמר, אחותי, למה שיקרת עליי? זה לא יכול לזהיר אותו, שלא ידבר. מה אומר לו אברהם אבינו? רק אין יראת אלוקים ברגוני. נכון, אתה אדם אינטליגנט, באמת אינטליגנט וישר, אתה לא מושחת, אבל אתה מוכן אפילו להרוג אותי. כי אין לך יראת שמיים. הרב מבריסק אמר, שכל הרבנים אמרו למה הגיעה השואה. הרב מסאטמר אמר, על השלוש שואות, הרי היו מבחינתו כל המדינת ישראל הזו, כי התגרו באומות העולם, ויש שלוש שואות, הרי הנה מתיר את בשרכם, יש אמור הפוך. אני לא הבנתי, מה הוא אמר? אני מדגיש שאני לא מכריע. היו רבנים אמרו בגלל שלא רצו לעלות לארץ, והיו הכאלה אמרו בגלל שהתגרו עם אומות העולם, וזה שלוש שבועות, וזה עשו... אני לא רוצה להיכנס, אני לא בא להכריע פה. כל גדולי ישראל אמרו מה שהם אמרו. כל אחד הפישורש נשמתו. רבי אהרון רטה בא לשומר אמונים, אז הוא אמר בגלל פגם הברית. כל אחד אמר משהו אחר. אני לא בא להכריע. באופן עקרוני זה כל אחד... זה רק בגלל כסף. כן, אני לא בטוח. כן. אני לא מתערב. גדולי ישראל אומרים, אני לא... הם היו יושבים טוב, היו עשירים. למה? מה? הצרפתים בצרפת, היהודים. אנחנו לא יודעים. אוקיי. גדולי ישראל היו בשמיים ואמרו, ואני לא יכול להכריע. אני לא מכריע. גם אני לא מכריע. זה מה שאני יודע. אני לא יודע. אני מדבר בשמיים, למה הענישו? אני לא מדבר טכנית. אתה מדבר טכנית. אני מדבר... הרי זה עונש מהשמיים. למה בא העונש? בוודאי, מה? מה שבטוח, שבעיקרון
דיברנו כבר על זה בעבר, הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. היצר הרע הגיע מגרמניה, כל ההשכלה והזה זה הגיע מגרמניה, ושם מהיצר הרע הזה שהוא בא כאילו לעזור ליהודים, אחרי זה הוא נהיה השטן והוא נהיה מלאך המוות. ודווקא מהגרמניה שמשם יצאה ההשכלה, שם זה נגמר המלאך המוות הזה. ובאירופה שההשכלה הגיעה, זה הרס את כל אירופה. בארצות המזרח שההשכלה לא הגיעה, אז זה היה גם כפה ושם, אבל זה לא הגיע כמו שזה הגיע באירופה. אבל מה שאני רוצה להגיד, שהרב מבריסק אמר, הרב מבריסק אמר ככה, הרב מבריסק אמר, שאמר למה זה הגיע, לראות שאם אין תורה אין דרך ארץ. הרי הגרמנים היו האנשים הכי יפי נפש, הכי אינטליגנטים, פתאום התגלו להכי אכזרים חיות טרף. להראות לנו שאין נימוס, זה הכל כאילו, אבל באמת אין נימוס ואין דרך ארץ, ואין מידות טובות בלי תורה. כך אמר הרב מבריסק. זה עשיו, גרממיה של אדום. זה עשיו שזה שקע, זה כאילו נימוס, אבל זה שטויות הכל. הישראל, היהודים באופן כללי, הישראלים עוד יותר לא מנומסים. אבל יש להם רחמים. פשוט עם ישראל זה יותר אמיתי פשוט, אז הוא לא משחקים, שלום, תודה, לא. שארת ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו חזד. מה אני רוצה להגיד? רק אין יראת אלוקים ורגוני. מה זה אומר? שבאמת אין מידות, אם אין יראת שמיים, אתה יכול לרוק אותי. גם אם אתה אדם אינטליגנט, אבל אם יהיה לך ניסיון משהו, של איזו אישה יפה משהו, אברהם אבינו קובע, והתורה מצטטת את זה, שאדם בלי יראת שמיים, גם אם הוא יהיה באמת אינטליגנט ועורך דין ודוקטור ופרופסור, אם יהיה פה איזו אישה יפה כמו שרה ימין, הוא לא יוכל להתאפק. והוא יהיה מוכן להרוג בשביל זה. ככה התורה קובעת. אנחנו פרימיטיביים מאמינים לתורה, ולא צריך להיות פרימיטיבי, אז הדברים האלה רואים את זה. ולכן ההלכה קובעת שאדם לא דתי, גוי או אדם לא דתי, שאפילו הוא ועמך כולם צדיקים, אבל בינתיים עד שיחזור בתשובה, לא מקבלים את העדות שלו. מה אני רוצה להגיע עם זה? שאני מאוד התפעלתי מהרב עובדיה שהוא אמר את זה. לענייננו מה שאני רוצה להגיד, בתורה יש באמת הדבר הזה, נפסק ברמב״ם, אסור לתת מינוי לאדם לא דתי. אז מה, אז לכן יש כאלה בכלל, יש בעידה חרדית למשל, שמבחינתם, אחד הדברים שלא הולכים בבחירות, כי ברוב המקרים צריך לבחור באחד לא דתי, וזה מבחינתם זה. אבל מה היתר שכל הרוב כלל ישראל, גם הדתי והחרדי שכן בוחרים? כי הרי ממילא מישהו יבחר. הכוונה של הרמב״ם, אם אתה יכול לעשות שמישהו דתי, תעשה הדתי ולא חילוני. אבל אם זה ממילא יהיה חילוני, אתה צריך לקחת לפחות מישהו יותר קרוב לדת. כלפי מה הדברים אמורים? אני לא אחראי על כל העולם ולא על כל הארץ, אבל מה שאני קצת קשור לקצרין, בית שמש וירושלים. אז אני דיברתי על זה שבירושלים, לצערנו הרב, היה שם אחד דתי מאוד, ירי שמיים גדול, קוראים לו יוסי דייטש. יוסי מה? יוסי דייטש. והוא ירי שמיים. הוא נבחר? הוא נפל, הוא לא נבחר. לא, אבל הוא קיבל 20 ומשהו, כן, אבל לא בסיבוב ראשון ולא בסיבוב שני, והוא נפל. וזה היה ממש בושה וחרפה, שהליטאים שם, החסידי, בחרו בו, והליטאים בגלל אינטרסים, וכבר מביאים רבנים והכל, עובדים על הרבנים בגלל אינטרסים, לא בחרו בו. אז בחרו בליון, שהוא קצת דתי, אבל זה ברור שהוא לא דתי ברמה של יוסי דייטש, רחוק מזה. אחרי זה, מה שבסוף יעשה ברקוביץ' שהוא בכלל לא דתי, הכל בגלל אינטרסים, שזה ממש נגד התורה. אחרי זה הם הלכו ואמרו שמה, עשו מעמד, עצרת גדולה בכותל, שעצרת זה שקר וכזה, ועבדו על רב חיים קניאבסקי קודש קודשים, זה. ואז שזה כבר יוסי דייטש נפל בכל מקרה, אז היה שאלה, או ליון, או ברקוביץ', שליון באמת יותר דתי מברקוביץ', אמרו, עצרת בכותל שיבחר הדתי. הרי אתה עבדת כל הזמן נגד יוסי דייטש. אבל זה שקר. ואני דיברתי על זה. אז שאלו אותי, אז איך אתה בבית שמש היית בעד עליזה בלוך, שהיא לא כל כך דתייה כמו אבוטבול.
וזה בטוח ש... אבל אמרו לי גם כי בגלל האינטרסים, אתה יש לך גם אינטרסים. אז על זה אני רציתי להתנצל ולהגיד, שאני באמת חשבתי, עבדו עליי גם כן, גם עליי אפשר לעבוד, אני חשבתי שהיא יותר דתי. לפי מה שאמרו לי בזמנו, חשבתי שנכון היא דתי לאומי ולא חרדית, זה לא מעניין אותי, אבל אני חשבתי שהיא דתייה ממש, זה דתי לאומי החזק. והיום אני יודע שלא, וזה טעות, וזה בטוח שהיה טעות, אז השם יעזור, השם הטוב יחפר בעדי. זה מה שרציתי להגיד. אז עכשיו ככה, אנחנו נגיד איזה משהו קטן פה, מרבי נחמן. השם מחפר גם בעדי. גם. בעד כולנו. גם בעד כולנו. כל אחד עם האינטרנט שלו. אנחנו בשיעורים הבאים... אבל זה שנבחרה זה השם רוצה. כן. לא חשוב, נכון. לא, בטוח שאם היא וחילונית, בטוח שהיא הרבה יותר, כי שומרת שבת, תרת המשפחה והכל, אני לא מזלזל. אבל גם היה דיבור. אבל גם הוא מניח תפילי. זה לא עבוד בו. אבל גם הוא מניח תפילי. אבל שיש אחד ממש ואחד פחות, מבחינה הלכתית, צריך כך. אוקיי, לא משנה. זהו, נגמר הסיפור. עכשיו, קטע קטן, בימים, בשיעורים הבאים, אני רוצה קצת להתחיל עם קדושת לוי, הכנה לחנוכה. אנחנו נגיד פה איזה משהו קטן. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. זה תורה דלת. אנחנו כבר עברנו ברוך השם. אני נוסע ונוסע, אבל כבר למדנו שלוש תורות. כבר מתחילים תורה ד' שזה מתחיל תחת הכותרת אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. נסה לספר לכם, הרב מסאטמה זכרונו לברכה, אחרי שעבר שיתוק, הוא בשנת תשכ"ח, הוא היה בגיל 82, הוא עבר שיתוק, הוא עבר אירוע מוחי. ואז הוא היה כמעט בין לחיים ולמוות, ממש היה נראה שהשם ישמור ויציל שהוא עושה את זה. היו, הרישו עולמות, הלכו לקברי צדיקים, והשם נתן לו עוד 11 שנה, והוא נפטר בגיל 93. אז אמרו שהם רוצים לראות, אחרי שבן אדם עובר את זה, רוצים לראות איך הוא, מה הוא מדבר אחרי שהוא לא היה בקרה יומיים או איזה משהו, מה הוא מדבר הדיבור הראשון. ואמרו הרופאים הגדולים, מה שאדם מדבר אחרי שהוא לא היה בקרה כמה ימים, הדיבור הראשון, זה מה יש לו בראש. ועדיין לא ידע לדבר אפילו, רק לכתוב. נתנו לעת לכתוב, אחרי אירוע מוחי רציני, אחרי איזה כמה ימים שהתחיל להתעורר. ואמרו לו שתכתוב משהו. מה הוא כתב? אנוכי השם אלוקיך. אמרו הרופאים, זה מה יש לו בראש של בן אדם הזה. אנוכי השם אלוקיך. אוקיי, אומר רבי נחמן, כשאדם יודע שכל מאורתיו הם לטובתו, זה יסוד גדול וחיזוק יומיומי. כשאדם יודע שכל מאורתיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם מעין עולם הבא. כבר לא מדובר על שכר בעולם הבא, משהו. פה, עולמך תראה בחייך. אדם שחי את השם יודע שכל מה דוד רחמנה לטב אביד, הוא יש לו עולם הזה. איך אמר רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר ככה. אמר, עולם הבא אני יודע שיש. עולם הזה אני מאמין, כי חז"ל אומרים שיש גם עולם הזה. איפה זה אני לא יודע, כי פה זה הגיהנום. כן, אתה מכיר את זה? לא, אני יודע, זה מהפילוסופיה, זה פלא ש... זה בדיחה של רבי נחמן. זה בדיחה. בעולם הזה גם בעולם הבא. זה בדיחה, לא משנה. אבל אומר פה רבי נחמן, שהאדם יודע, מפנים את זה, לא אומר את זה, מפנים את זה. שכל מורותיו הם לטובתו, צריך לדעת שהכל זה לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. יש לקור את עולם הבא פה. כי הכל זה טוב, הכל שמח. כמו שכתוב, בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. גם מתי שזה הווי הרחמים מעלל דבר, אז אני מעלל השם. גם מתי שזה אלוקים, שזה נראה חס ושלום מידת הדין, אני גם מעלל דבר. וזאת הבחינה אם אין עולם הבא. כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ויקשו, וכי יעידנה לאו הוא אחד, היום השם הוא לא אחד, חס ושלום, ותרצו חכמנו זכרונם לברכה, העידנה מברכין על הטובה, הטוב המטיב, ועל הרעה, על מה שנראה רעה, עושים חס ושלום דיין אמת. ולעתיד לא יהיה דברים כאלה. הכל יהיה, כולם יראו שהכל טוב, ובאמת יהיה, אז כולו הטוב המטיב, לא יהיה יותר הברכה של ברוך דיין האמת, זה לא יהיה. שיהיה שם השם ושם אלוקים אחדות אחת, יהיה הוויה הוא אלוקים. כל אחד יבין שלא שייך אחרת וזה הכי טוב.
ובאמת יהיה הרינו השם חסדך. כמו שידוע, ידוע ככה, ידוע שהרבי, ההפלאה, היו שני אחים תלמידים של הרבי למלך גדולי עולם, הרבי רב שמלקי מניקלשבורג ואח שלו בעל הפלאה. אז הם פעם היה שהם באו למגיד ממזריץ' ושאלו אותו איך זה יכול להיות כשם שמברכים על, על הטוב, כך צריך לברך על הרע. אז הוא אומר כשם זה באותו שמחה, איך זה שייך? שמישהו זוכה בלוטו, אותו דבר שהשם ישמעו עובר איזה משהו, להגיד ברוך דיין האמת באותו שמחה, איך זה יכול להיות? אז אמר לו מגיד מזריץ', לכו תשאלו, הוא יושב בבית כנסת הרב רב זושה, זה אח של רב אלימלך, הוא היה אחד שהכל טוב וזה, וזה, תשאלו אותו. אמר, אני יש לי קושיה אחרת, מה זה רעה? אני לא יודע מה זה רעה. אז היה להם כבר תירוץ על השאלה שלהם, כן רעה? הכל כאילו. נכון, הכל טוב מהשם יתברך. זהו. יש לנו ספר מוסר חי. הכל טוב, אין רע, הוא לא יודע לעשות רע. זהו. הוא אמר לי פעם, לא, אני כבר לא רוצה עוד הפעם להספיד. אבל יש אותו סיפור כזה גם כן, יש סיפור, שיש סיפור על חנוכת התורה הרב רבש ממקרקה. לא. הרב רבי של מקרקה, שהוא פעם גם כן, מי שידוע שהרב רבי של מקרקה, אני לא זוכר בדיוק מה הפרטים, הוא היה הרבי של הרמה, הוא היה לפני בלשם, הוא היה לפני 400 שנה, הוא גאון הגאונים, לא נשאר ממנו כמעט חידושי תורה, קצת שנשאר ממנו ספר חנוכת התורה, כל חידוש שם זה מבריק, ורוב החידושים שלו לא נשאר. מה הסיבה? הרב רבי של מקרקה אמר, כתוב משהו בגמרא, אני לא זוכר מה, רבי יוחנן שאל איזה קושיה, אמר מי שמתרץ לי את זה, אני מוליך אחריו כליו לבית מרחץ, אני האשמה שלו. אני... אז הרב רבי של מקרקה אמר, הוא תרץ את זה כאילו. אתם יודעים, יש רב עקיבא איגר, נשאר בהרבה דברים הוא נשאר בצריך עיון. אז יש כאלה למדנים שמנסים לתרץ את זה. אמר הרב מבריסק, מי שמתרץ את הצריך עיון של רבקי ואיגר לא הבין את הקושיה. שכתוב בגמרא קשה, לפעמים כתוב בגמרא קשה, טיוב, אתה לא יכול לתרץ. אם אתה מתרץ, אתה לא מבין מה מדברים פה. מה אני רוצה להגיד? אז הוא בא לתרץ, והוא אמר ככה, אני תרצתי את זה, עכשיו רבי יוחנן חייב להוליך אחריי את כלי לבית המחץ. עם כל הגדלות שלו, אבל רבי יוחנן, תנא אמורה, אנחנו יודעים מה זה תנא אמורה, כל תנא אמורה יכל לחיות מתים. רבי יש נקרא כי היה קודש קודשים, אבל לא תנא אמורה. והגאון מווילנה אמר, אני יכול לתאר לעצמי מה זה תנא, מה זה אמורה. מה זה יהודי פשוט מבית ראשון, אני לא יכול לתאר לעצמי מה זה. בכל מקרה, תנא אמורה, אין לנו מושג. אז הוא אומר ככה, רבי יוחנן בא אליו בחלום. אמר לו, זה תירוץ? אתה בכלל לא הבנת מה אני מדבר בכלל, והתחיל להסביר לו, בכלל איזה תירוץ? אומר, אוקיי, סליחה. אומר, זה לא עובד סליחה, אתה פגעת בי, זלזלת בי, שאני צריך להוליך אחריך את כליך לבית המרחץ. אומר, אז מה? הסליחה, אומר, זה לא סליחה, זה לא עובד סליחה, אז עכשיו יש אחד מהשתיים, או שאתה לא תוציא את שנתך, שם שמור יציל, אנחנו לא מבינים עניינים, אבל ככה אמר לו. סיפרתי את הסיפור עם הבבא, כן? זה נכון טוב. איזה בבא שאמר למישהו, אתה לא תוציא את שנתך, אחרי זה... אומר, נו, אתה רואה? איפה הכללה שלך? אומרים, למה כללות יותר מתקיימים מברכות? כי הכללה זה מכל הלב. בקיצור, זה לא התקיים, אומר, אתה יודע למה? כי אין לך אמונת חכמים. בקיצור, אמר, אתה לא תוציא, או שלא תוציא את שנתך, או שכל החידושים שלך לא ייתנו את זה מן השמיים, לא ידפיסו את זה. אז הוא אמר, פיקוח נפש דוחה הכל, זה מאוד כאב לו שלא יוכלו להדפיס את החידושים שלו, אבל פיקוח נפש דוחה הכל, אמר, אני מבטר על החידושי תורה שלי, שם ישמור ויציל, אבל לא על ה... שאני אזכה לחיות. אמר, אולי אם אני אחיה, אז אני אפול בתפילה לבטל את הגזרה.
בקיצור, הוא נשאר בחיים, והוא אמר, הוא שלח עם איזה תלמיד שלו את החידושים לארץ ישראל, אז 400 שנה, אמר, אולי בזכות של ארץ ישראל, אז אני אבטל את הגזרה ואני כן אצליח. אבל אין חוכמה בין תמונה נגד השם, על הדרך נטבעה הספינה עם כל החידושים. שם משמע. עכשיו, איך באים לבשר לרב רבי שנקרא כקודש קדשים בשורה כזו? החידושים שלו הלכו. איך באים לבשר את זה? אז בא איזה תלמיד, מסתובב ככה בבית כנסת ככה, כאילו הוא דואג על מה שחושב. הרב רבי שלו, מה אתה דואג? מה אתה חושב? אומר, למדתי את הגמרא, כשם שמברכין על הטובה, כך מברכין על הרע. איך זה מסתדר? כשם זה באותה שמחה. איך זה יכול להיות? הרב רבי שלי התחיל להסביר לו, שאין רע בכלל, מה כל צריך להיות, כאילו שזה לא שייך אחרת, וככה זה. מסביר לו חצי שעה, אחרי זה הוא ממשיך להסתובב. מה אתה עדיין חושב? כן, הרב הסביר לי, אבל בכל זאת, כשם זה ממש אותו דבר. איך זה ממש אותו דבר? איך זה יכול להיות? הוא הסביר לו עוד חצי שעה. עד שהוא ראה שהרב כבר שלם, אומר, אז אם הרב חזק, אני רוצה לבשר לו משהו. זה המצב. הספינה נתבעה עם כל החידושים. הרב רבי שלי התעלף על המקום. אז העולם נוהג לספר את הסיפור, אתה יכול לתת ראשה יפה, אבל שזה בא למעשה, זה לא פשוט. אבל מספרים גם כן אותו סיפור בערך על על בית אפרים, על על בית אפרים, אני חושב שהוא היה גדול בתורה, ענק וגם כן עשיר, והלך לו איזה ביזנס, וגם כן אותו סיפור, וגם כן מספרים, והחזוני שאמר שזה סיפור לא אמיתי, כי גדול בישראל, אם הוא אומר ככה, אז הוא גם כן בראש, גם כן ככה, לא סתם דרשות, אבל בכל מקרה פה גם כן עם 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 הרב רבי שגם ככה, אז הרב אחד מהבנים של הרב מרוז'ין, אני חושב הרב מסדיגורה או הרב מצ'ורטקל, אני חושב הרב מסדיגורה, אז הוא אמר, איך זה באמת? זה סיפור בדיחה יפה, אבל לא לרב רבי שלי. אם הוא אמר, איך הוא לא היה במה שהוא מדבר? אמר הרב מסדיגורה, כתוב בגמרא, כן, שצריך לקבל ייסורים מאהבה. כתוב שמה, מה זה ייסורים של אהבה? כל שהם בין ביטול תורה או ביטול תפילה. אבל אם יש ביטול תורה, יש בזה מחלוקת. אבל יש דעה בגמרא שמתי שיש ביטול תורה, אז זה לא איסורים של אהבה. אז הוא אומר, אין לך ביטול תורה גדול מזה שהלכו החידושים של הרב רבי שלו. ולכן את האיסורים האלה הוא לא רצה לקבל מאהבה. אבל אני רוצה לסיים בדבר הזה, ואני אגיד משהו קטן בבר ממחיים, שלמעשה הגמרא לא, זה יש מחלוקת בגמרא, למעשה הגמרא כן מסיימת שגם אם יש ביטול תורה וביטול תפילה, גם צריך לקבל מעבר. אנחנו לא מבינים כלום. לפעמים השם רוצה ככה, שלא תלמד ולא תתפלל, וזה מה שאני רוצה, ותקבל מעבר. ותקבל מה? מעבר. אז עכשיו אני אגיד פה משהו בפנים. אומר הבר ממחיים, וישלח יעקב מלאכים לפניו. יש לדקדק בזה. כמה דקדוקים. א', אומרו לפניו, לחורה ללא צורך, והיה די ואומרו, מלאכים אל עשיו, וישלח יעקב מלאכים. מה צריך להגיד? זה מישהו שלהדיק את האור בבית כנסת, מישהו יודע איפה? אז אני לא יודע. אתה יודע? אולי גגל סיגר בינתיים. דיברת. לא, כבר עוד כמה דקות, אני מתחיל לקרוא את זה. א', אומרו לפניו, לחורה לא צורך, מה צריך להגיד בישלח יעקב מלאכים לפניו? בישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו. ב', אמרו ארץ עשר, אין להבין, כמה נפקא מינה אם השליחות לארץ צעיר או למקום אחר? מה זה משנה איפה עשיו, איפה עשיו נמצא? שלח מלאכים לעשיו, מה זה משנה איפה הוא נמצא? שואל הסבא שלך ככה. סבא שלך. אני מבטל. אני מבטל. שואל. רגע, מה, תגיד לי, מה, אתה מתבייש ברב? לא מתבייש. אז מה? הוא מפחד שיפול לגרב אחת. לא יודע, מה? לא, אני מבטל. לא, רצונו של אדם. רצונו של אדם זה כבודו. אוקיי, שואל הבר ממחיים ככה, מה צריך להגיד, וישלח יעקב מלאכים לפניו? וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחי. ב', מה צריך להגיד ארץ עשר? מה זה משנה איפה עשיו נמצא? שלח מלאכים לעשיו.
הוא כמו שהוא גם כן, והאור החיים הקדוש גם שואל את זה. גם אומר רבי ירמיהו חיים להבין עיקר השליחות, מה זה של אחרת. מה היה העניין של השליחות פה? וכי בזה יפויס עשיו במה שישמע שיעקב יש לו שור וחמור, שהוא ישמע שיעקב הוא עשיר גדול, זה מה שיפייס אותו, זה עוד, זה יעשה את כל הקינה והשנאה. הלא רשע ירא ויחוס ויחוק שיניו על ברכת צדיקים. ואם בשביל שאין בהם מברכת אביו נמטל השמיים, כמו שפירש רשי ז"ל, אבל למימר העיקר שאין נמטל השמיים לא יותר. רשי אומר שיגיד לו, יש שוב החמור, אבל זה לא טל השמיים, זה לא דברים שאבא שלי בירך אותי. אתה לא צריך לקנא בי. אשר יגיד לו, אני אין לי בי, שיגיד לו מה שאין לו. בשביל מה הוא צריך להגיד לו מה שיש לו. ד' למה היה צריך לשלוח עליו מלאכים? מה? צריך לשלוח מלאכים בשביל ה... למה צריך להשתמש במלאכים בשביל הדבר הזה? וכי לא היה די לשלוח לו בזה דיירי הערה? ואומנם, הנה יעקב אבינו הכל וחוכמה עשה. הכל עשה בשכל. ועל דרך שמעו חז"ל בפסוק באלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלך מלך. שמה כתוב שמה? שכשזה קם זה נופל, כן? מתי שיש מלך לאדום אין מלך לישראל. זה לעומת זה. כי זה הסמך ממשרו של עשיו, זה... כמו זה צור בירושלים. כן, לא מלך, צור אלא מחורבנה של ירושלים. שקיסרי למעלה... מתי? היה להם שמונה מלכים... אה, צור, כי זה עושה. היה להם שמונה מלכים, בתקופה הזאת לא היה... מתי שנגמר, אז התחיל שאול המלך. זה לא יכול להיות ביחד. לא מתערבב, מלך עם מלך. לא, בתקופה לא, בעולם. מתי שיש בעולם מלך של עשיו, אין מלך של ישראל. מתי שיש מלך ישראל, אין מלך של עשיו. אז עכשיו יש מלך של עשיו? היום אין מלכים בכלל, היום אין מלכים. אבל התורה אומרת, היו שמונה מלכים. אבל אין מלכים היום. אבל לא משנה, היום אין מלכים. בתקופה שהיה... אבל אין מלכים היום. בתקופה שהיה מלכים, כתוב בתורה, היה שמונה מלכים לעשיו. אחד בו. מלך, הוא מת, עוד מלך, עוד מלך. בתקופה הזאת לא היה מלך לעם ישראל. מתי התחיל? שאול. אז נפסק המלוכה שלהם, אז התחיל מלוכה אצלנו. זה אין בעולם מלך לעשיו בישראל. וזה לשונם, זה שאמר כתוב, נחלה מבועלת בראשונה, והחיטה לא תבורך. נחלה מבועלת בראשונה, ואלה המלכים שמלכו. צדיקים, תחילתן ייסורים וסופן שלווה. רשעים, תחילתן שלווה וסופן ייסורים. באדום, בהתחלה היה הולך להם טוב, אבל אחרי זה נגמר. עם ישראל עבד קשה עד שהגיעו למלכות ארץ ישראל, אבל אחרי זה זה כבר נשאר. כי זה יהיה לעתיד לבוא, יהיה, והחיטה לא תבורך, ועלו מושים בארצי עונש פתתר עשיו, ולא יהיה שריד לבית עשיו, ועם ישראל זה נצחי, יהיה המלכות, זה יהיה נצחית. כי אין עיקר מפלת אדם או גוי ואומה, הוא כאשר יגבל בו בקרבו. מה המפלה? אתה רוצה להפיל מישהו? תעשה אותו גדול מאוד. ברגע שאדם מגיע לסיכה, אז הוא נכנס לגאווה, זה החורבן. זה החורבן. רואים את זה גם היום. גם היום. שרים האלה, והשם שלה, שמגיעים למעלה, טק, סופר. אני רוצה להגיד לך, לא רק שרים. לא רק שרים. לפעמים רבנים גם. לפעמים רבנים, שברגע שמגיע לגאווה, זהו. הוא אומר, כי אין עיקר מפלת אדם. כן, אוי גוי באומה, הוא כאשר יגבל לי בו בקרבו, למו אני ואף סיעות. הקדוש ברוך הוא, רק אצלו זה יש לי את כולה, זה יפה, אני לא יודע. הוא אומר, ברגע שהאדם אומר, אני...